מידע הסכים המלך לקבל יין, רק ביבטח. אחי היהודים התגרו בי ואני הייתי מביא את ענייניהם בפני המלך. ראיתי בטוב פרש. אבל לילה אחד, בחודש כסלו, נכנסה אל העיר שושן שיירה קטנה של יהודים מארץ ישראל. נחמיה! השר נחמיה! שיירה ששינתה את חיי. נחמיה אחים, באתי אליך מירושלים. דרך ארוכה עברת. שב, ואני אקרא למשרתים שיגישו אוכל ויין. נחמיה, ירושלים ברעה גדולה. החומה פרוצה. השיירים עלו באש. העמים השכנים מקים בנו ואין לנו מגן. למה אתם לא מגינים על עצמכם? אין לנו כוח יותר, נחמיה. ירושלים לא תעמוד יותר. למה באת אליי? אני שר משקים. מה לי ולירושלים? מה לך ולירושלים? מה לך ולעיר דוד המלך? אתה שר בחצר מלך פרס. אתה תשב כאן בשושן הבירה ותניח לירושלים ליפול שוב? לעיר אבותיך? חמיה, מדוע פניך רעים ואתה אינך חולה? מדוע לא יהיו פניי רעים? אני כאן בארמון וירושלים עומדת חרבה. שלח אותי אליה ואלך. חרבה ירושלים, נחמיה, חרבה, לא תוסיף קום. זו עיר אבותיי. עיר אבותיך, עיר קברות אבותיך. מה תעשה בירושלים? ירושלים תיבנה. ומי יבנה? אחי. עוד נותרו יהודים בירושלים, הם יבנו איתי. עשרות שנים הם שם. מדוע לא בנו עוד היום? הם יבנו. קשה עורף אתה נחמיה, קשה עורף. אבל אם את זאת תבקש אז לך. לך ובנה את חורבות ירושלים. כך חיילים, כך עצים. נראה מה היו חלומותיך. נחמיה מן היהודים לפיך ושליט על יהודה ואדון לכל היהודים אשר בירושלים.
שלושה לילות ושלושה ימים ישבתי עם אחי בירושלים ובכיתי על חורבנה, ולא גיליתי לאיש מה ביקשתי בליבי לעשות לירושלים. ובלילה הרביעי הלכתי אל חורבות העיר. לא, לא כדי להתאבל על חורבנה, התאבל מספיק, כדי לתכנן איך תיבנה מחדש. ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו. ירושלים הבנויה זה תל אבנים שרופות, לבהמה אין מקום לעבור כאן. תל אבנים? הנה, הנה חומת העיר, והנה, הנה השער. זה שער? זה שער אשפות. את כל הדרך הזאת הלכת בשביל החורבות העלובות האלה? את כל הדרך הזאת הלכתי בשביל עיר דוד. מי? דוד בן ישי. דוד, מלך ישראל. גוליית, גיבור פלישתים, יצא לקרב נגד ישראל בחרב ובחנית ובחידון. איש לא עז לעמוד מולו, איש מלבד אחד, דוד בן ישי משבט יהודה. דוד היה עדיין נער, עוד לא בגיל גיוס, אבל הוא בא להילחם בגוליית בשם אדוני צבאות, אלוהי מערכות ישראל. ואחרי שדוד נמשך למלך על ישראל, הוא בא למבצר היבוסי הזה מצודת ציון וכבש אותו. למה? כדי להתחיל מחדש, כדי להקים את עיר הבירה של ממלכתו, עיר דוד. ירושלים. עיר אלוהינו, הר קודשו. חיברה אותנו מ-12 שבטים לעם אחד. הלב שלנו היה כאן. נחמיה, ירושלים היא עיר המקדש. ארון הברית נמצא בה. איך היא נוצחה? איך היא חרבה? איה אלוהיכם? איך היא חרבה? בגללנו. אנחנו החרבנו את ירושלים במו ידינו. הנביאים דרשו עיר של אמונה, עיר של משפט וצדקה, אבל אנשי ירושלים לא הקשיבו, והם חשבו שהמקדש יגן עליהם. וכשהנביא ירמיהו ניסה להוכיח אותם, הם השליחו אותו אל הבור. הנה אפי וחמתי ניתכת אל המקום הזה, ובערה ולא תכבה. ובערה ולא תכבה. כה אמר הנביא ירמיהו, בוגד, אני מתכונן למלחמה נגד בבל, והוא מבקש צדק ליתום ולאלמנה, ואם לא, ירושלים תחרב, ואת המקדש, מה יהיה עליו? בי נשבעתי נאום אדוני, כי לחורבה יהיה הבית הזה.
משפט מוות לאיש הזה כי ניבא אל העיר הזאת. למה חזרת לך, נחמיה? ירושלים חרבה ובצדק. כך צריך להיות. כך נגזר עליה. שמעת מה אמר הנביא? לא. לא רק חורבן נגזר עליה. היו גם נבואות אחרות. גם את זה אמר הנביא ירמיהו. עוד ישמע במקום הזה, בער היהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. ירושלים תקום מחדש. אחי, תושבי ירושלים, אתם רואים את הרעה אשר אנחנו בה? האם כך ראוי לעירו של דוד המלך? לעיר המקדש? בואו ונבנה את חומת ירושלים ולא נהיה עוד חרפה. נבנה, אין כסף לפועלים. פועלים? אנחנו נבנה. כל משפחה תבנה את החומה אל מול ביתה. מאין נביא אבנים לחומה? אלה האבנים, האבנים השרופות מהן נבנתה חומת ירושלים בראשונה. באבנים האלה נקים אותה מחדש. זה לא יצליח לחמיהו, לא הגיע הזמן. למה אתם מחכים? הים לא יבקע אם לא ניכנס אליו. ירושלים לא תיבנה אם לא נבנה אותה בידינו שלנו. מחר יאיר אור חדש על ציון. מחר נתחיל לבנות ביחד את ירושלים. אני חושב שהם יבואו. אני לא יודע. תושבי ירושלים נרתמו כולם לבניית החומה והשערים הארוסים. שער הגיא, שער העין, חומת בריכת השילוח עד המעלות הירדות מעיר דוד. ביום ובלילה, משפחות משפחות, כל תושבי ירושלים, כאיש אחד, בלב אחד. זה מצליח, נחמיה. החומה הולכת ונבנית. ראה בטוב ירושלים. מוקדם מדי. השליטים מסביב רואים בעין רעה את הבנייה. הם ינסו לעצור אותנו. מה
מה היהודים האומללים האלה חושבים שהם עושים? היחיו את האבנים מערימות העפר והם השרופות? אם יעלה שועל ופרץ את החומה, היהודים מבקשים לחזור ולבנות את העיר. צריך לעצור אותם לפני שיהיה מאוחר. אל תפחדו מך, דוד ניצח את גוליית עם אבני נחל, אנחנו ננצח באבני בניין. אחת במלאכה ואחת בחזק את השנח. בלילה נשמור, ביום נעבוד, נאמין ונצליח. את החומה ב-25 לאלול בתוך 52 ימים. רק 52 ימים. ירושלים החרבה שוב הייתה לעיר. מעט אנשים בתוכה, מעט בתים, אבל עיר. וכאשר נבנתה החומה, קראתי למשוררים, לשוערים וללוויים, ותהי שמחה גדולה מאוד. ותשמע שמחת ירושלים מרחוק. אני, נחמיה בן חחליה, נצר לגולי יהודה, שהייתי שר בחצר מלך פרס, שמוניתי לשליט ופך על יהודה וירושלים. מכל אלה, אם תזכרו אותי לטובה, זכרו איך לקחתי אבנים שרופות מעיר דוד והקמתי מהן מחדש את ירושלים. שיבת ציון החלה להתממש היום ולעולם. בראבו! כל הכבוד! שיר הפס ושוב אדונה את שיבת ציון היום כחוד Yo.